עכשיו אנחנו בפלורידה עם ג'ו זבולוני. ג'ו, שלום לך. ערב טוב לך, אמיר, וערב טוב לצופים בבית. ג'ו, אנחנו מסכמים שבוע שהחל בחגיגה גדולה, עברת השגרירות האמריקנית לירושלים, לצד זה המאומות ופעולות הטרור של חמאס על הגבול. קודם כל, בסיקור התקשורתי אצלכם, קרחו בין שני הדברים האלה, כפי שבישראל היה מי שהציג את זה כמהומות השגרירות? איך זה היה אצלכם? תראה, יש כאן ארגונים קיצוניים שתמיד ינסו לחבל בשמחה של מדינת ישראל והיהודים בכלל. זה לא כאילו העם הזה שכל הזמן תוקף אותנו מהגבול הזה, עשו כל היום במדיטציה ויוגה, ופתאום הם החליטו דווקא ביום הנכבה ללכת ולעשות מעשה בגלל העברת השגרירות. הרבה מאיתנו לא קונים את זה כאן, במיוחד היום שיש לנו גב, יש את ניקי היילי, יש את ממשל טראמפ שתומך גדול של מדינת ישראל, ומרגישים את זה ברחוב, מרגישים את זה הרבה כאן. והעובדה שהיו סקרים לפיהם, לא כל היהודים בארצות הברית ראו את המהלך הזה של העברת השגרירות האמריקנית כמהלך נכון בעת הזאת, זה השפיע או עלול להשפיע לדעתך על התמיכה בישראל באיזשהו אופן? דבר ראשון, מדינת ישראל צריכה להסתכל על עצמה ועל הריבונות שלה כמדינה דמוקרטית. הממשל בישראל נבחר על ידי העם, בתהליך הכי דמוקרטי שיכול להיות. יהדות העולם, או בכלל אזרחי העולם, צריכים להסתכל על ישראל ולכבד את הצעדים של מדינת ישראל שהיא עושה בשביל עצמה. פוליטיקה חיצונית צריכה להישאר מחוץ לגבולות ישראל, ובתוך, במקרה שאתה ציינת, בתוך ארצות הברית. כן. לצערי הרב, הרבה מיהדות ארצות הברית, אחוז גדול מאוד, מנותקים בכלל מהמציאות, ממה שקורה באמת בישראל, ואין להם ידע ממשי שהם יכולים לבסס משהו שקשור בעובדות או להידבק עם אמת. כשאנחנו נלחמים במלחמת ההסברה, אמיר, אנחנו נוהגים לציין הרבה את האמת, והאמת תמיד לצידנו. אז כאשר אותם אנשים חושבים שמהלך השגרירות זה מה שיגרום לאלימות הזאת, הם פשוט טועים בגדול. רק תסתכל על ההיסטוריה ותבין. כן. יש עוד עניין פנים אמריקני שאנחנו רואים אותו מכאן, אפרופו דברים שאומר היום יושב ראש יש עתיד יאיר לפיד, הוא אומר שהעובדה של הממשלה הישראלית יש זיהוי מוחלט עם הפלג השמרני, האוונגליסטי של המפלגה הרפובליקנית אצלכם, אז העובדה הזו היא מסוכנת. זאת גם התחושה שלך כמי שחי ופועל שם בתוך הקהילה היהודית והקהילה הישראלית בארצות הברית? אז אני שמח ששאלת את השאלה הזאת, כי דבר ראשון, העברת השגרירות האמריקנית היא החלטה אמריקנית בגלל הביטחון הלאומי של ארצות הברית, בגלל האינטרסים המובהקים של ארצות הברית, בלי קשר לעם ישראל או לישראל עצמה. דבר שני, לפני שיאיר לפיד מצייץ שטויות כאלה, אני רוצה שהוא יסתכל טוב ולראות במי הוא באמת רוצה להידבק. במפלגה הדמוקרטית ישנם קולות שקוראים להחרים את מדינת ישראל. מי שמועמד מאוד חזק להיות יושב ראש של המפלגה הדמוקרטית, הוא בעצם קשור לאחים המוסלמים. זה מדובר לחבר קונגרס ממינסוטה. אז איך אתה רוצה להידבק במשהו שבעצם בא נגד מדינת ישראל? דבר שני, אני חושב שישראל צריכה פשוט לעשות את העבודה שלה, להגן על האזרחים, להגן על הכלכלה שלה, להגן על הצבא, על צבא הגנה לישראל, ולאינטרסים המדיניים בלבד של מדינת ישראל, בלי להסתכל החוצה מי יחשוב מה. אוקיי, ג'ו זבולוני, בפלורידה. ג'ו, תודה רבה לך. אני מודה לך, אמיר, ומודה לצופים בבית. תודה רבה לכם. ערב טוב.